של האומן האימפרסיוניסטי קמי פיסרו, נוף ארני עם סוס לבן, עשוי להיות הציור היקר ביותר שימכר בישראל במחירה פומבית. גלריית מצארט עשויה למכור אותו תמורת $2 מיליון במחירה פומבית, על כך כתבתה של שרי רז. זו אחת השכונות העניות בירושלים, וזה הכולל תכלת מרדכי, ממוקם בצריף עלוב מט ליפול. אל הכולל הזה מגיעים בכל בוקר לכמה שעות לימוד שני אנשים שמשתלבים למרבית הפלא היטב בנוף האנושי. אורי רוזנבך, יליד בלטימור במרילנד, ולוסיאן קריאף, יליד ניס שבצרפת. הקשר ביניהם מלבד הלימוד גם קשר משפחתי. רוזנבך נשוי לאחותו של קריאף, ושניהם אוספים וסוחרים ביצירות אומנות. כמה שעות אחר כך, בהרחק מתכלת מרדכי, יושב רוזנבך לא מול התלמוד, אלא מול המחשב, ולא עוסקים כאן באותיות ובמילים, אלא במספרים, והמספרים גבוהים, מיליוני דולרים, מחירן המוערך של היצירות התלויות על קירות הגלריה. איך חיים בין שכונת העוני והיכל יצירות האומנות? ואני לא מסתכל על זה מעולם העוני לעולם העושר, אלא מעולם העושר לעולם, גם כן עולם העושר. אדם יכול למצוא את העושר שלו, אבל העושר האמיתי זה אצל מי שיושב ולומד. כל מה שאנחנו עושים פה זה בשביל שם. התכונה בגלריה בימים האחרונים גדולה. מארצות הברית הגיע בשמירה מיוחדת מאספן רוסי ציורו של האומן הצרפתי הנודע קמיל פיסרו. נוף ארני עם סוס לבן. מחירו של הציור מוערך $2 מיליון. אם יתקבל המחיר הזה במחירה הפומבית שתהיה בסוף החודש, יהיה זה הציור היקר ביותר שנמכר בישראל. פיסרו, מחשובי האומנים האימפרסיוניסטים, היה היחיד שהשתתף בכל 8 התערוכות שהציגו. הוריו היו יהודים, אך הוא לא שמר על מנהגי המסורת. הוא נשא לאישה את המבשלת של אמו למורת רוחם של הוריו. אישה פשוטה שילדה לו 7 ילדים, וכל חייה תמכה בעבודות הציור שלו. ציוריו, 1,600 במספר, במרביתם מופיעים נופים כפריים, שבהם גר בשנות חייו. יחד עם ציוריו של פיסרו הגיעו גם לגלריה ציורים של ילדיו. אף אחד מהבנים ומהנכדים לא מגיע לדרגת היופי, הכישרון והסגנון של פיסרו, אך גם ציוריהם מוצגים בגלריות בעולם. ג'ורג' מנזנה, הבן השלישי מתוך 7, בציור מתחת לעצי הזית. לודוויג רודו, הבן הרביעי, אביו, הושפע מהציורים של פלמינג. פול אמיל פיסרו, הבן השביעי, היה תלמיד של קלוד מונה. הוגו קלוד, הנכד, ילדות קטנות בגן של מרה. לליה, הנינה של פיסרו, הייתה בביקור בישראל וציירה את חבריה ליאורה ויהושע בשלג, כנראה בצפת. בשנה שעברה הוצג בגלריית מצארט ציור של חיים סוטין, פרחים באגרטל על כיסא. הציור השיג מחיר של $1 מיליון, כפי שהעריכו תחילה. עכשיו מקווים שהערכה של $2 מיליון לפיסרו גם כן תתממש. נוף ערני עם סוס לבן שנדד בין אספנים רבים מאז שנוצר ב-1893, בכל פעם עלה מחירו.